עולם השיווק והפרסום הדיגיטלי של היום צומח ומשתנה בקצב מסחרר, והאינטרנט, וואלה, הוא רווי ביועצים. מרצים, יוטיוברים, וובינרים, פודקאסטים, קורסים אונליין ומה לא. בואו נודה באמת, יש כאוס של מידע שם בחוץ וזה יכול להיות סופר מבלבל ומאוד מאוד מתיש. הקורס הזה בא לעשות לכם סדר בבלגן. הוא נבנה מתוך ניסיון של שנים וידע ממקור ראשון לגבי איך עושים את זה חברות הפרסום הגדולות למותגים הכי מובילים, מתוך דפוס עבודה מוגדר, מובנה ויעיל. נלמד מה הבסיס הנכון ליצירת מותג שמדבר אתכם בזכות הייחוד שלכם. אנחנו נפשט את הדברים בצורה מפורטת וברורה, נעשה סדר בהגדרות ובמינוחים המתאימים והמדויקים של עולם הפרסום, בדיוק כמו שעושים הקולגות שלי במשרדי הפרסום המוכרים. תבינו, כשאני התחלתי לעבוד במשרד פרסום הראשון שלי, בשנה הראשונה עבדתי על מגזין קופונים של שילב. כן, החלק הפחות זוהר של קופירייטרית. מודה. יצרתי כותרות ואני מדברת על אלפי כותרות עם קופירייטרים לחוברת שיווקית. אוקיי? נתנו לי להשתפשף, להתאמן ולעבוד מאוד קשה. כשמנהל הקריאטיב שלי ראה שהוא יכול לסמוך עליי, הוא נתן לי להתחיל ליצור תסריטים, קמפיינים גדולים וגם לבנות מותגים. אבל ההתחלה הייתה סיזיפית ולא עשו לי קיצורי דרך. אז כן, למדתי איך לבנות מותג ממש מלמטה בעבודה מאוד קשה. אז אחרי שהצגתי לכם את עצמי, אני רק רוצה להגיד לכם שאני מאוד מתרגשת להיות פה איתכם, ואני כבר רוצה להעביר לכם את כל הידע והכלים שאני עובדת איתם כשאני בונה מותג. ורגע קטן לפני שמתחילים, בפרק הבא בואו נבין איך כדאי ללמוד וליישם.